מתי ולמה נמאס לנו מיחסי מין עם הפרטנר הקבוע שלנו? למה אנחנו פחות מתרגשים ממין עם הפרטנר הקבוע? בשנת 1963, חוקרים מאוניברסיטת קליפורניה רצו להבין כיצד ההתנהגות המינית של עכברים זכרים משתנה בתגובה לגירוי על ידי נקבות שונות. לקחו החוקרים 25 זכרים פעילים מינית והציגו להם נקבות מיוחמות. במהלך הניסוי הרשו לכל זכר להזדווג עם נקבה אחת באופן חופשי, עד שהגיעו לתשישות מינית. אז הוציאו החוקרים את הנקבות והציגו לחצי מהזכרים את אותן נקבות כשהיו שוב מיוחמות, ולחצי השני נקבות מיוחמות חדשות לגמרי שלא הזדווגו קודם עם זכר אחר. נתנו להם להזדווג עד לתשישות, וכך המשיכו שוב ושוב להציג להם גירויים ולעקוב אחריהם. החוקרים ראו שזכרים לא הצליחו להגיע ליותר מאורגזמה אחת עם אותה נקבה, בעוד שאלו שקיבלו נקבות חדשות המשיכו להזדווג והגיעו לעד 3 אורגזמות. מתוצאות אלו ניתן להסיק שפרטנר ישן לא יוצר את אותו הגירוי כמו פרטנר חדש. ממצאים נוספים הראו שאותם זכרים שלא הצליחו להגיע לאורגזמה עם אותה נקבה כן הצליחו לעשות זאת כשהוצגה להם נקבה חדשה. מחקרים דומים על נקבות הראו שגם הנקבות מציגות יותר מוטיבציה מינית לזכרים חדשים. התופעה הזאת נקראת אפקט קוליג' על שם נשיא ארצות הברית ששם לב לאפקט בתרנגולים. למעשה כל תעשיית הפורנו לא הייתה קיימת אלמלא אפקט קוליג'. ההוכחה הגיעה בשנת 2000, כשחוקרים אוסטרליים מאוניברסיטת דיקין הקרינו ל-16 סטודנטים צעירים סרטון פורנוגרפי קצר בלופ. הם ראו שככל שהסרטון חוזר על עצמו, רמת הגילוי המיני יורדת. לאחר 18 צפיות, הוחלפו הדמויות של השחקניות בסרטון לשחקניות חדשות, והגילוי חזר במלוא עוצמתו. הסיבה לאפקט קוליג' היא חיוות עתיק באותו חלק פרימיטיבי במוח שמייצר את הרגשות והדחפים שלנו. החלק הזה במוח נקרא המערכת הלימבית. מכאן כמעט כל יצור מתוכנת להתלהב ולהתרגש מהזדמנויות חדשות לרבייה ובכלל. מכאן מופרש יותר מהנוירוקימיקל המענג, דופמין, בכל הזדווגות ואורגזמה עם פרטנר חדש. למה? כי כמו כל יצור חי, אנחנו מכונות הישרדות שתוכנתו בעיוורון על ידי הגנים שלנו כדי להפיץ אותם הלאה. ככל שההפצה רחבה יותר, הסיכוי של הגנים לשרוד לאורך הדורות גבוה יותר. לכן, המוח בנוי להיות פחות מתוגמל בתמורה להיקשרות ארוכה, ויותר מתוגמל עבור הפצה.